לצערי חנה, אני לא יכולה להגיד לך מתי תחזור להכרה. אני לא אגיד כזה סוד. כלבתי אהובה, היא אמרה משהו דוקטור לפני שאיבדה את ההכרה. אולי היא אמרה אמא, חנה, כלום. ג'ס שלי ילדה טובה, בתוקה שלי. דוקטור, יש סיכוי שהיא תחזור לנשום באופן עצמוני? הנה בבקשה, שלום לך, רוצחת. מה באת? לגמור את העבודה? לנתק את החוטים? מה שלומה? מה שלומה? את מעזה עוד לשאול מה שלומה אחרי שגיעצתי אותה הלוך וגרוץ, הלוך וגרוץ? את שואלת מה שלומה? רע מאוד! ראי רחל ראי! ראי רבון עולם! היא בקומה! היא בקומה! זה שלומה! בזכותך! חנה, אבל אני נשבעת לך בעיניים שלי שאני לא עשיתי את זה. חורף נהג, מה? את לא מבינה מה אני אומרת לך? 100%! למה שישקר? נינת, הגיע הזמן שתקחי אחריות על המעשים שלך, שמעת? אני לא עשיתי את זה, חנה, אני לא עשיתי את זה. 100%, את אומרי את זה לשופט בבית המשפט. נראה אם הוא יאמין לך. חנה, אנחנו בחיים, זה לא טלנובל, עצי מזה. ולכן... זה שופט, מה, אתה לא תתבע אותך? אני לא מאמינה. אני אתבע אותך כל כך מהר, שהראש שלך יסתובב כמו אנה ארון ובסבוב פירואט מהיר. עכשיו לכי, אני רוצה להתבודד עם כלבתי, על ארז דווי. זה לא סתם אולי. שאת האור בחיי, האור בחיי.